ממשיך ממש אותך. רב חיים, באמת, קהילת גבעת מרדכי איבדה יהודי ותיק מאוד שנמצא יחד עם רפאלה שתיבדל לחיים טובים וארוכים עשרות שנים בשכונה. בית הכנסת היום, הסתכלתי במקום שלך, ניסיתי לא להזיל דמעה מפאת קדושת השבת, אבל היה קשה. ואז הבן שלי אומר לי, אבא, זה שהיה נותן לי לפעמים סוכריות. היית דמות, אפילו לילדים קטנים. זו זכות גדולה. חז"ל אומרים, כל המוריד דמעות על אדם כשר, הקדוש ברוך הוא סופרן ומניחם בבית גנזר. רב חיים, תעלה לפני הכיסא הכבוד, תרעיד את אמות הסיפים. אנשים שהכירו אותך ידעו בחוש הומור ובציניות, אבל מאחורי הסתתר לב מאוד מאוד גדול. אז עם הלב הגדול הזה תיגש לפני ריבונו של עולם ותתחנן שיאמר לצרותינו די. תתחנן על חיילי צה"ל שכל כך היו קרובים ללבך, תתחנן על עם ישראל, על האחדות שדיברת איתי לפני מספר שבועות, על המשפחה, על אשתך, על הילדים, על כל עם ישראל. בשמחת תורה האחרון, כנראה, לא יודע, בסייעתא דשמיא הרגשתי איזשהו צורך, דחפתי אותך באמצע המעגל ושרנו שם שומרים הפקד לעירך כל היום וכל הלילה. היית שומר, שמרת עלינו בעבר ושמרת עלינו גם בהווה. בעזרת השם, בילה המוות לנצח, ומחר אדוני אלוהים דמעה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר מעל כל הארץ, כי פי אדוני דיבר. אבא יקר ואהוב שלי, רוצה לדבר אליך ולא עליך. תמיד שהייתי צריכה לכתוב משהו, אתה היית הצ'אט שלי. תמיד קלעת בול והוספת משפטים מהמקורות, ועכשיו אני מחפשת את המילים הנכונות והמדויקות לומר לך ועליך. היית אבא אוהב ומחנך לערכים, אהבת את המדינה אהבת נפש, היית מלא בחוש הומור, ולי ולך היו את השיחות הכי הזויות ומצחיקות שהתגעגע אליהם מאוד. היה לנו הומור שחור שרק איתך יכולתי לנהל. אני יודעת שהיית גאה בנו מאוד, ובנכדים המקסימים והנינים המתוקים שהצחקת אותם תמיד. אהבת את אמא עד עמקי נשמתך. כל חייך התנדבת, כל פעם במשהו אחר. ב-16 שנה האחרונות התנדבת בשערי צדק ואהבת כל רגע ואהבו אותך מאוד. אומרים טוב שם משמן טוב, וזה יפיין אותך. השארת חותם בכל מקום ובכל דבר שבו עסקת. אבאלה, תודה שחיכית לי ביום שישי שאשיר לרע שלום עליכם, עליכם השלום, ברגע שהחזרת את נשמתך לבורא עולם. אבאלה, נוח על משקפך בשלום, תשמור עלינו למעלה ועל כל העם הזה שלנו. אנחנו נשמור על אמא ואחד על השני, מבטיחה. אוהבת אותך וכבר מאוד מתגעגעת. תודה לכל מי שבא. אבא, תמיד אתה היית זה שכותב דברים ומקריא במפגשים המשפחתיים. היית מוצא דפים לבנים מקופלים ישר מכיס החולצה, ואנחנו היינו נכנסים למתח בכמה עמודים מדובר. מתפתחים ברצינות כי תמיד התחלת מההתחלה, אז גם אני אתחיל מההתחלה. נולדת לסבתא שולה שכל כך אהבת, סבא פנחס, שהיו ילדים שעלו לבד לארץ כשרידים, ניצולי שואה, שכל משפחתם למעט דודה אסתר ונחום הושמדו על ידי הנאצים באירופה. נולדת להורים שברחו משם, נפגשו כאן והקימו משפחה קטנה. אתה הבן הבכור, ויעקב הבן הצעיר, בבית שגדלתם ברחוב שטראוס, שהיה ספוג בטראומה של המלחמה ההיא. אז מצאת לך בית שני, שאתה אמרת כי לפעמים היה גם הבית הראשון שלך, תנועת הנוער בני עקיבא. היית חניך, מדריך והקומונר שהעיף את אמא, שהחניכה מהסניף כי לא שילמה מיסים.
הייתה בשבט עם דוד יעקב, אבל אתה פגשת אותה באיזה מסיבת יום הולדת. אמא ראתה אותך ואמרה מיד לחברה שלה, איתו אני אתחתן. וכך היה. ביום הניתוח הראשון, ב6 לנובמבר, ציינתם 58 שנים ביחד. הקמתם משפחה לתפארת מדינת ישראל. איילי מנהל מקיף גילו, עוסק סמים במערכת החינוך, מפיח רוח וערכים, דואג ומטפח את הצוותים החינוכיים ועדיין מלמד אזרחות בכיתות. אורן קצין במשטרה, הרבה שנים בתפקיד בו הציל חיים של אזרחים רבים בכל הארץ מדי יום. גם כן דואג ומטפח את פקודיו מכל הלב הטוב שלו. הפעלתי למורה בחינוך מיוחד ומחנכת בהנשמה, חוץ מלטפח את התלמידים שלה, היא מלבישה את הקירות של כל בית ספר בכישרונה וקסמה הרב, ברגישות ואהבה ובלי חשבון. אני מורה בבית דניאלה, שגם הספקת לשמחתי לבקר בחווה המקסימה בצור הדסה, וכל כך אהבת את מה שראית, ולא הפסקת להתפעל מהכל. תמיד היית גאה מאוד בכל אחד ואחת. הזרעים ששתלת עם אמא של נתינה ותרומה לחברה ולמדינה הפריחו שלוחות איתנים בחינוך, במשטרה. זה לא דילג דור. בין הנכדים 3 מילואימניקים קרביים, אפילו 4, 2 סיימו מכינה קדם צבאית, מאיש כבר התגייסה, ויש גם תלמידי חכמים ותלמידות חכמים, וגם זכית עם אמא ל5 נינים. אבא, היית מנהל אדמיניסטרטיבי בבית ספר דנמרק כמעט 2 עשורים, דבר שעזר לנו לא פעם להתחמק משוטרים וכל מיני אירועים. מפקדים שהכרת, שהוציאו אותנו מכל מיני מצבים. היית קצין בטיחות, מתנדב במשמר האזרחי, בגבעת התחמושת, מה שהיה למר ועוד שלל דברים. אבל בשנים האחרונות התנדבת, כמו אמא שלך, סבתא שולה בשערי צדק, שהיא תפרה את המדים הקרועים של האחים, ואתה היית בענייני ביטחון. ושם, במקום שכל כך אהבת אבא ומילא אותך, שם גם נפרדנו ממך. אבא, נגעת בכל כך הרבה אנשים והפכת לבלתי נשכח עבורם. אהבת מאוד למתוח אנשים, להציק ולהתבדח, ואז לחזור הביתה ולספר לאמא על המעללים שלך בגאווה ולהיקרא מצחוק. אהבת לצלם, צילמת המון. היו חשובים לך התיעודים, והארכיון בבית שלך עכשיו נשאר כעדות חיה. אהבת מאוד את הטבע, את החי והצומח של ארץ ישראל. גם אותו הרבאת לצלם, ואת הצילומים שלך הפכת לכרטיסי ברכה שחילקת בכל חג באירוע. תמונות כרטיסי ברכה של אבא עם ברכות כתובות בכתב ידך המפוסל והבהיר. אהבת כל כך את המדינה, וכאדם רגיש כל כך כאב לך על כל איש כוחות ביטחון שהקריב את חייו או נפצע. הדופק של המדינה היה בדופק שלך, וכל סיפור של משפחה שכולה כאבה, וכאבם היה ככאבך. בשולחן שלך בבית תמונות של הגיבורים שלך, לצד צילומי משפחה. אנשי מעשה ושאר רוח, הרב עמיטל, זכר צדיק לברכה, אבי קליין, השם ייקום דמו, רפול ויצחק רבין. דמויות שהרצת. היית אבא של המורקים, אבא של גבעת התחמושת, צ'קלקות, הנשק והמכשיר קשר של המשטרה. אלה הצלילים והמראות שגדלנו איתם בטבעי. המלחמה של השנתיים האחרונות נספגה בך ונכנסה עמוק. כאבת וכעסת כל כך ולא יכולת לסבול את הזוועות. והיה לך, אבא, אכפת יותר מדי עד שחששנו שלא יעמוד לבך. אך לבסוף מה שגמר אותך זה כל מה שלא יכולת ולא הצלחת לעכל. ולבסוף נותרנו אנחנו לעכל ולאבד את אובדנך הגדול. כל כך אהבת להיות סבא, כל כך אהבת את הנכדים, הנכדות והנינים, וכמה שהם אוהבים אותך. הקשרים המופלאים שיצרת איתם מטובלים בהמון צחוק והומור שכל כך אפיינו אותך. יש עוד המון מעשי חסד שעשית, כמו שהזכירו כאן עבור אנשים זרים ועוד ועוד ציבורים, אבל לא להטריח את הציבור. הגיע הלילה להיפרד ממך, אז זאת הזדמנות לומר תודה רבה לכל מי שהגיע. אבא אהב מאוד מרק רותח, בוער דולק, ושהסקה דולקת להקפיד שהחלונות יהיו סגורים. כל החיים דאגת אבא. זהו, אל תדאג יותר משום דבר. כולנו מאוד אוהבים אותך וכבר מתגעגעים אליך.
בשם כל הילדים והנכדים, החתן והכלה שלך, סליחה אם פגענו ואם לא הקלנו מספיק על הכאב בסוף. הכל נעשה באהבה וכמובן גם בשם אמא יקרה שכל כך אהבת. אדמת ירושלים, קבלי אלייך את אחד האוהדים המושבעים שלך. וברוח הימים, פרשת השבוע, פרשת ואשל, הוסיף בקשה מהקהל, שנזכה לא להביא ולא להוציא דיבה על אף אדם מישראל. סבא יקר ואהב, כמה אני אוהבת אותך ולא רוצה להיפרד. מאז שאני קטנה, בכל פעם שמספרים על מלחמת ששת הימים ומציינים את ירושלים, תמיד הייתי מתמלאת גאווה בידיעה שסבא שלי לחם במלחמה והיה משחרר ירושלים. תמיד שדיברו איתנו על השואה בכל המדינה, חשבתי על סבתא שולה, אמא שלך שעלתה לבד. תמיד נהנית לספר לי על המלחמה ועל גבעת התחמושת, ואפילו באת לשיחות בבית ספר שלי. ביום ירושלים, גם ביסודי וגם בתיכון. כל כך השקעת והתרגשת להגיע. היית מזמין מונית ולובש חליפה מגועצת. היית מביא תמונות להמחיש ובמות כזה שגדל ועוזר להצביע על הלוח, או לאיזה אדום שתמיד נהניתי כל כך לשחק בו. וזה היה רק חלק מהצעצועים שלך. היה לך גם צלצול פעמון כזה שכל הזמן שיחקנו בו הנכדים, ומין טיימר שהיינו סופרים איתו שניות. כל כך אהבת להסביר בדיוק מה עושה כל דבר, והתייחסת אליו ברצינות כל כך. כשהייתי צריכה מפת ארץ ישראל המכינה, דאגת לי למפה ענקית שתלינו על הלוח, והייתה בשימוש כמעט כל שיעור. תמיד דאגת שיהיה לי כל מה שאני רק צריכה. לפני הצבא אמרתי לך שאני צריכה פלסטרים לנעליים כי הן קשות וכואבות, וכמובן שביום הגיוס הבאת לי את כל סוגי הפלסטרים והתחבושות שהייתי יכולה לחשוב עליהם. ושאלת אותי בכל הזדמנות אם אני צריכה עוד ומה עוד אפשר להביא. בתיכון לפני המכינה, שעוד הייתי יותר בבית, הייתי מגיעה אליך ולסבתא לפעמים גם 3 פעמים בשבוע. חברות שלי אף פעם לא הבינו מה העניין, והם ידעו שכשאני מתקשרות אני כנראה אגיד להם שאני אצל סבא וסבתא שלי. הם פשוט לא יודעות שבשבילי אתם יותר מסבתא וסבא. אתם פשוט חברים ממש טובים. חברים טובים שמפנקים תמיד. שאפשר לבכות להם אם נכשלתי בטסט, או אם רבתי עם חברה או עם ההורים. שאפשר לצחוק איתם ששוב סבתא מעירה לך על העוגיות ואתם מתפתחים ביידיש, או סתם לשבת ולאכול ביחד ארוחת צהריים או שקשוקה. אני לא חושבת שאתה יודע כמה הביקורים והזמן איכות שלנו ביחד נתנו לי. זה משהו שאי אפשר להסביר במילים. השבתות שהייתי עושה אצלכם והיית הולך לבית כנסת בבוקר ומתפלא שאני עוד ישנה, למרות שתמיד הייתי שומעת אותך ואת סבתא מדברים עליי ליד הדלת. סבא אהוב שלי, אני כל כך אתגעגע לזמן הזה ביחד, לבטיחות שלך. חבל שאני לא אוכל להגיד אותו דבר, מדלג דור או אני אכמת אותו. בשיחות וידאו איתך ועם סבתא בהפסקות של הצבא, ביום שישי שאני סוגרת. אני אתגעגע לראש פלא של פעם, לירידות ששמת על השיניים שלך ולחיבוק. תמיד השפיע עליך המצב בארץ והיית תמיד נחרד מהפוליטיקאים ומאיך שדברים קורים כאן במדינה. זה ראה לי עד כמה אכפת לך באמת ממה שקורה כאן. אני מצטערת שככה ראית את המדינה שלנו ואני מתפללת שדברים ישתפרו עם הזמן, ושכמובן שבן גביר לא יהיה יותר בעניינים. קשה לי המחשבה אל הסדר והחגים הבאים שנעשה בלעדיך, ושהחלום שלי שתכיר את העניינים שלך, הילדים שלי בעזרת השם לא יתגשם. מי יקמת את מי שמעצבן אותם, צריך ממלא מקום. אבל אני מנסה להתרכז ולהודות על הזמן שכן היה לנו ביחד. החגים, השבתות, אחרי צהריים. הפעם הראשונה שלקחת אותי ונסענו ברכבת הקלה, ועל הקשר הטוב שהיה לנו. זכיתי בסבא כמוך ואני כל כך מתגעגעת. יודעת שאתה שומר עליי תמיד, מבטיחה לשמור על סבתא, ולא לתת לה לעלות על השיש. אוהבת אותך מאוד. נכדתך אהובה, כל הנכדים כמובן. בובלה הצנחן, למרות שהוא גולני, כולם קראו לו בבני עקיבא כשהיה קטן, בובלה הצנחן, והיה אומר שאנחנו צונחים מהמיטה. אחי היקר, כמעט צלצלתי לך עכשיו בטלפון, שהיה קשה כל כך למצוא חניה כאן. חשבתי לצלצל אליך להגיד, תבוא עם הצ'קלולה שלך, תעשה כמה אזעקות,
ותמצא לנו מקום חנייה. כל מה שנאמר פה על ידי כולם באמת אמת, יציב ונכון וקיים. אני רק רוצה לומר דבר אחד שהוא מפרשת השבוע של פרשת ויצא שאמרנו לפני שבועיים. הוא חגג את יום הולדתו 81 כמה ימים לפני פרשת ויצא, ובפרשת ויצא הוא קרא בבר מצווה, ואני למדתי איתו את דבר המצווה. אני זוכר את המורה שישבנו, וידר יעקב נדר לאמור, אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה השם לי לאלוקים. כמובן שהיעקב, המילה אם זה לא תנאי, אלא כשזה יקרה. אבל למה כתוב לחם לאכול ובגד ללבוש? הרי אין לנו אות אחת בתורה שהיא מיותרת. אנחנו לא לובשים לחם ולא אוכלים בגד, אלא שביקש יעקב מהקדוש ברוך הוא לא רק שיוריד לו לחם וייתן לו בגד, אלא שהוא יהיה אפשרי, שהוא יהיה פתוח לזה, לקבל, הוא יהיה כלי לקבלת הלחם, לקבלת הבגד. שהרי אם הוא חולה או פיו לא טוב או השיניים מה שלא יהיה, אז הוא לא יכול לקבל את הלחם, וככה עם הבגד. כלומר, ביקש יעקב מהקדוש ברוך הוא שייתן גשם רוחני וגשמי, ושיהיה את הכלי של עם ישראל שיוכל לקבל את זה. כל מה שנאמר פה על ידי כולם, זה הייתה הבנייה של חיים, שבמשך שנים רבות מילדותו, בצעירותו ובבגרותו ובזקנתו, כל מה שהוא רצה זה שאנחנו נהיה כלי פתוח לקבל את הגשמיות והרוחניות של הקדוש ברוך הוא לעצמו, לילדיו, לאשתו היקרה, למשפחתו ונכדיו וניניו שכל כך אהב. תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. סבא יקר ואהוב שלנו, לא ידעתי ואפילו לא ניסיתי לסכם 81 שנים בכמה דקות של הספק, אבל כן רציתי לגעת בכמה נקודות שאני ואנחנו לקחנו גם באופן אישי מהמורשת שהשארת אחריך, הזיכרונות, העשייה בצבא, בחינוך, בהתנדבות בשערי צדק. השארת מורשת עצומה, ואני, לפני שאני אתחיל לדבר על העשייה שלך, אני לא יכול שלא לציין את חוש ההומור שלך, שאיתו אפשר להתגבר על כל כאב, על כל אתגר, על ציניות שגורמת לצחוק, להפתעה, למי שלא מבין את הסיטואציה, לאי הבנה. את אותו הומור הרשנו ממך. אפילו ברגע האחרון, לפני שהרדימו אותך לניתוח, הספקת להתלוצץ עם רופאיך, מה שנקרא. ואני זוכר שרק גידלו לך את הגידול, אני ואתה צחקנו על זה בטלפון, שאתה ואמא תספיקו להריץ בדיחות שחורות על האירוע. צחקת ואמרת אחרי זה שזה אפילו קצת עודד אותך והוציא אותך מההפתעה. רציתי להגיד תודה. להגיד תודה על מי שהיית. על מי שהיית בשבילנו, על מי שהיית בשביל הילדים שלנו. על אין ספור טיולים, חוויות מגיל קטן, קייטנת סבא בסבתא, ההמנון המפורסם, טיולים בכל פינה בירושלים ובסביבתה, גן החיות, מוזיאונים. אני חושב שעד גיל 12 פקדתי כל אתר מורשת קרב והכרתי את כל הנופלים. מה שמוביל אותי לכמה אהבת את הארץ ואת המדינה, כפי שציינו פה כבר לפני. לחמת בששת הימים בחטיבת הראל, זכרת את כל הנופלים והזכרת אותם וגידלת אותנו עליהם, שיבחת את גבורתם. היית דור ממשיך וחלק מתקומת המדינה, כאשר חלק גדול ממשפחתך נספתה באושוויץ בשואה. ותמיד דאגת למדינה, לגורלה, והדבר נכח מאוד מאוד ביום שלך. סבא, אני כנכדך ואנו באופן אישי רוצים להגיד תודה על מה שזכינו ללמוד ממך, על זה שהצלחנו, ואנחנו יודעים שהצלחנו להביא קצת גאווה. אנחנו יודעים שאתה גאה בנו,
בימי שאנחנו בצבא, בשירות לאומי, במכינות, בבני עקיבא, בצופים, וכן הלאה. שמח שהילדים שלי ושל הילה, הנינים שלך, זכו להיות חלק מעולמך, ואתה לגמרי חלק מעולמה. אתה לא יודע, אבל אפילו הספקת כשהיית מורדם להביא להם מתנה ליום הולדת. מודה שהיה לי קשה היום להסביר לגדול שלי שאתה כבר לא איתנו, כי א', איך אפשר להסביר לילדים קטנים שאתה לא נמצא, אבל גם לי בעצמי היה מאוד קשה להסביר לעצמי איך שאתה לא נמצא. סר דאגה מלבך, אנחנו דואגים לסבתא, אנחנו שומרים עליה, אנחנו משפחה מאוחדת. תהיה גאה במה שבנית, בממלכה הזאת, הקטנה הזאת, שקוראים לה משפחה. חצי בזכותך וחצי בזכות סבתא כמובן. כל שנותר לי להגיד שאני אוהב אותך. שתנוח על משכבך בשלום ושתהיה נשמתך צרורה בצרור החיים. כשאתה עולה למעלה, מחכה לך חבר טוב, יהיה לכם יחד ללמוד, יהיה לכם לספר על מהשארים, יהיה לכם טוב יחד. אתה והוא יקבל אותך ביד כיסא הכבוד, ולא תהיה אף פעם בבאש. מי אומר קדיש? המשפחה ביקשה לשיר רק שירת אני מאמין. אני מאמין באמונה שלמה והיא אתה מכשירה. אני מאמין, אני מאמין באמונה שלמה והיא אתה מכשירה. אני מאמין ואף על פי שיתמלא עם כל זה אחר כלא בכל יום שיבוא בכל יום שיבוא ואף על פי שיתמלא עם כל זה אחר כלא בכל יום שיבוא בכל יום שיבוא. עקביה בן מעללנו אומר מסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה אדם מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד את דין וחשבון מאין באת. לאן אתה הולך במקום עפר מוות ולאה ולפני מי אתה עתיד את דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ואוהבו מחבר אבו ולא ישחית וירבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. קדיש. גדל ויתקדש ויברח ועלמה גברה חיבותי וימליך מרמותי ויצמח פורקני ויקרב לשכי חיי יכולנו ויום יכולנו וחיי דכל בית ישראל בהגנה בזמן קריב ואמרו אמן. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה לשמי לקודשה בריחו לעילה מכל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה אמירן בעלמה ואמרו אמן. היי של אמר רבה משמעיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. בא לכבד מסע לוויה יוצא לגוש מ"ט, אנחנו פונים פה בכביש למטה ימינה, מגיעים לדרך מספר 9 בעלי הרכבים שיסעו אחרינו. אנחנו ניסע בשיירה, אפשרות להגיע לחלקה רק ברכבים, לא ברגל. מי שמאבד את השיירה יכול לרשום באוהז שער ורד, הר המנוחות. ידידים וקרובים מתכבדים בנסיעת המיטה,
הבנים יבואו לפני המיטה.